סנובים גודם, אני רוצה לברך את כולכם, אחיי ואחיותיי העולים והעולות ממדינות חבר העמים, בשנה אזרחית טובה. אתם חוגגים יחד עם המשפחה ויחד עם החברים, ואנחנו חוגגים יחד איתכם. אנחנו חוגגים יחד איתכם כי שיניתם את פני המדינה שלנו. אתם פשוט שיניתם את תולדות ישראל. המדינה שלנו נראית אחרת בכלכלה, בביטחון, באקדמיה, במדע. במסחר, בספורט, במוזיקה, בכל תחום ותחום, אתם נוטלים חלק מוביל ואתם מקדמים את המדינה שלנו להיות כוח עולה בעולם. ממש כך. יש לכם חלק עצום מזה, ואנחנו גאים בתרומתכם, ואנחנו מחבקים אתכם. אני מאחל לכם שתיהנו מהחג הזה. אני רוצה שתדעו שאנחנו גם מקיימים קשר עם מדינות חבר העמים, גם בקשר השוטף וההדוק שלי. עם נשיא רוסיה פוטין למטרות שהן חשובות מאוד לביטחון ישראל. הייתי לאחרונה גם בביקור מאוד מרגש באוקראינה, והקשרים שלנו עם כל המדינות של חבר העמים הם הולכים ומתהדקים כל הזמן. אבל הדבר הכי חשוב זה הקשר בינינו הולך ומתהדק כל הזמן. כי אני חושב שאתם מעורים בחברה הישראלית, הפכתם לחלק אינטגרלי ומוביל במדינת ישראל. אני רוצה לברך אתכם בשנה אזרחית טובה, אני רוצה לברך אתכם שיהיה לכם רק טוב. בואו לכולנו, שנה טובה.